בוקר טוב. שאמרתי, אנחנו בסימנים של צואה, מרגליים, ריחה, כל הדברים האלה, נשתדל לדלות מתוכם את הדברים היותר מעשיים. יש למשל בסימן ע"ט, בסעיף ד', כותב הטור, המחבר, אני קורא לשולחן ערוך בקצרה, צואת כלב וחזיר, אם נתן בהם עורות, מרחיקים בהם כמו מצואת אדם, ואם לאו, דינם כדין צואת שאר בהמה, חיה ועוף, שאין צריך להרחיק בהם, אם אין בהם ריח רע. אם יש ריח רע, כן. אז זה למעשה בורסקי. חכמים אומרים, כל העולם צריך לבשם, וכל העולם צריך לבורסקי. אשרי מי שמלאכתו בשם, אוי לו למי שמלאכתו בורסקי. מי שרוצה ללכת לאזור התעשייה שלנו, יש פה את אחד המפעלים הגדולים בעולם לעיבוד אורות, אורות קלפים לספרי תורה, וזה אחד המפעלים הגדולים ביותר. יש לו סניפים בסין, ובקיצור יהודי רב פעלים, מאוד מאוד מוכשר בידיים, היום הוא כבר הניח את הכל לבנו, כבר מבוגר, אבל עדיין, ויש פה באמת בהחלט ריח מאוד מאוד לא טוב אחרי עבודה, כל הפועלים שעובדים שם, זה רוב הפועלים הם גויים, מנהלי עבודה יהודים, אבל הם חייבים להחליף בגדים ולקרות, יש בהם ריח מאוד מאוד רע. אז זה הבורסקי, לכן אומר אם, כי מאבדים את האור בחומרים חריפים, אז הם מאבדים אותו בעצם בצואה, ולכן היה ריח מאוד לא טוב. כן, אז זה נותן לנו שאלה באמת, האם באזור התעשייה מותר להתפלל, מותר לקרוא קריאת שמע או לא, מאחר ויש ריח לא טוב. אמרתי, יש את השפדן בראשון לציון, שאלה מי שעובד בשפדן, מותר לו להתפלל ולקרוא קריאת שמע. יש שם, אני חושב, אפילו בית כנסת קטן לעובדים, כי יש שם גם עובדים דתיים, לא רבים, אבל יש כמה עובדים דתיים, ויש בית כנסת, אני זוכר שביקרנו שם בסוכות, היה אפילו סוכה, לא חשוב שהיא לא הייתה קשרה, אבל היא הייתה, בנו סוכה בשביל המבקרים. אז השאלה היא מותר להתפלל, מותר לקרוא, כי שם אמנם משתדלים מאוד מאוד לשפר ולשאוב את כל הריחות הרעים, כן, אז זה נפקמינה, בכל אופן, זה לבורסקי. יש פה מניין, בהמות כאלה, חיות כאלה, כל מיני, זה לא נדלג עליהם, אבל יש רק נושא נוסף, אומר שולחן ערוך, הלול שלהם, צואת תרנגולים ההולכים בבית, דינה כצואת בהמה, חיה ועוף, זאת אומרת, הם מלכלכים, זה לא שום דבר, אין כלום, ובאמת, אין כל כך ריחה, אבל הלול שלהם, יש בו סירחון ודינו כצואת אדם. הלול שלהם, אומר המשנה ברורה, מה זה הלול? הוא בניין קטן העשוי לאווזים ותרנגולים. ומפני שרבה בו צואה, יש בו סירחון והוא מאוס. על כן דינו כצואת אדם. וכתב, זאת אומרת, צריך להרחיק ממנו דלת דמות ממקום שקלה הריח. וכתב החיי אדם, זהו הדין דיר של בהמה, גם כן אסור מטעם זה. ואין בביאור הלכה, דיר של בהמה. יש לנו, יש בזה בעיה, מפני שיש משקים שלמים שיש להם רפתות סמוך למשק, רפתות פתוחות ובאוויר הפתוח, ובהחלט הריח הוא ריח, שאלה האם הריח הזה הוא ריח טוב או ריח לא טוב. והזכרתי כמה פעמים, יש לנו תושב ביישוב שבצעירותו עבד כמה פעמים בכמה שנים ברפת וטיפל והכל, והוא אמר לי, אני מגיע למושבים האלה, מרגיש את הריח של הרפת, נושם, לא, זה איזה ריח טוב, ריח של עבודה. זאת אומרת שלא כל אחד מרגיש בריח הרע הזה של הזה. אז המשנה ברורה כותב פה, דיר של בהמה אסור, זה החיי אדם, באמת בביאור הלכה, העין מה שכתבתי, בספר קיצור שולחן ערוך כתב, זה לא נהירין לדבריו, וגם הפוסקים לא הזכירו, ומילוש של תרנגולים יש לחלק, כלומר, מי אומר שגם בדיר של בהמה שייך סברה זו, זאת אומרת, הדיר של בהמות ביורה דעה כתוב, רפת בקר חייב במזוזה. רפת בקר חייב במזוזה, אם יש לה ריח רע, איך אפשר לקבוע מזוזה? לאלמא דלא נחשבת כבית הכיסא, כן. ואם כן, יש דיונים ופלפולים, למעשה, כפי שאני אומר, באמת משתדלים להרחיק תמיד את הרפתות, אבל לפעמים הרוח מביאה כן את הריח, שאלה אם זה נקרא ריח רע שיש לו עיקר או לא, במקומות שזה מצוי, אי אפשר פשוט אחרת, אז בוודאי שאפשר גם לקרוא קריאת שמע ולהתפלל גם במקומות כאלה. כן, שוב אני אומר, אנחנו דולים את
הלכות קצת יותר קרובות לעולם המעשה. יש פה עוד דין שהוא לא כל כך קרוב לעולם המעשה, אבל כדאי לראות את הנפקמינות ממנו. הטור מביא פה את תשובת הראש בסימן פי. מי שבריא לו, שאינו יכול לעמוד על עצמו מלהפיח עד שיגמור קריאת שמע ותפילה, והפכה, נזכיר, היא ריחה שאין לו עיקר, מאחר זה לא כמו אשפה, זה לא כמו צועה, זה לא, זה ריחה שאין לו עיקר, אבל הוא עצמו לא יכול בלי, חולה סובל ממשהו, חולה לא יכול בלי שיגמור קריאת שמע ותפילה. כתב אדוני אבי ז"ל הראש, מוטב שיעבור זמן קריאת שמע ותפילה ולא יתפלל ממה שיתפלל בלא גוף נקי. זאת אומרת, למעשה הסעיף, הסימן הזה שייך יותר להלכות תפילה. אנחנו בהלכות קריאת שמע, ומאיר המשנה ברורה שבאמת קריאת שמע נכנס כאן כאילו באקראי, ואין כוונתו של המחבר לקריאת שמע, כי עיקר הכוונה היא באמת לתפילה, ותפילה אסור להתפלל אם לא יכול לשמור את עצמו מריח רע. גם השולחן ערוך אומר, מי שבריא לו שאינו יכול לעמוד על עצמו מלהפיח עד שיגמור קריאת שמע ותפילה, מוטב שיעבור זמן קריאת שמע ותפילה ולא יתפלל ממה שיתפלל בלא גוף נקי. ואם עבר זמן תפילה, אנוס הוא מתפלל מלכה שתיים. ואם יראה לו שיכול לעמוד על עצמו בשעת קריאת שמע, יניח תפילין בין אהבה לקריאת שמע, ורק קריאת שמע, ויתפלל בקצרה. כלומר, אם הוא יודע שבמשך כמה דקות הוא יכול להחזיק את עצמו, אז זה בוודאי אפשרי, ואז שוב, יניח תפילין בברכה בין אהבת עולם לבין קריאת שמע, שבדרך כלל לא מתירים דבר כזה. אבל אומר המשנה ברורה, קודם כל, במי מדובר? מדובר כשהרע לו מקרה זה בשביל שום מאכל שיזיק לו. זה לא מדובר באיזה חולי קבוע, כי חולי קבוע הוא לא יתפלל שחרית, הוא גם לא יכול להתפלל מנחה, גם לא יכול להתפלל ערבית, כי כל הזמן יש לו, הוא חולה. מי שאומר משהו בו, מי שהרע לו מקרה על ידי מאכל, באופן של הערב בוודאי יוכל להתפלל בגוף נקי. אבל מי שרגיל בכך שיש לו חולי, שמחמתו מוכרח להפיח כל שעה, ושוב, מדובר לא על יציאה, אלא רק על הפכה, ואם לא יתפלל, נפטר מן התפילה לעולם. לכן אמרתי לשיעורין, בעצם לראות סברות של הפוסקים. אם אדם, נגיד לאדם, אתה לא יכול לשמור על גוף נקי, אף פעם אל תתפלל, מותר לו להתפלל בלא גוף נקי. דלואתי איסור הפכה, שהוא ריחה שאין לו עיקר, שהוא איסור דרבנן, ודחי לקריאת שמע דאורייתא או לתפילה שהוא מצווה דרבים. ולכן נקרא קריאת שמע והתפלל, אפילו שאיננו יכול לשמור את עצמו מלהפיח. והפרי מגדים עוד נסתפק, דאפשר, דשרי לו בקרי גבנה להניח תפילין, דאיך יעקור לעולם מצוות הסד דאורייתא דתפילין, אין שם? זאת אומרת, מה האדם שכל הזמן יש לו חולי קבוע, והוא לא יכול להאמין את עצמו, אז הוא לא יתפלל, לא יקרא קשמע, ולא יניח תפילין, לא יכול להיות. איך יעקור מצוות עשה תפילין? נראה לי, זה כוונת פרי מגדים, רק להניח על איזה רגעים כדי לקיים מצוות עשה. זה יותר מזה בוודאי אסור. ואם אינו יכול, אפילו מציע משנה ברורה, אם הוא יכול רק זמן קצר, יניח, יעצור את עצמו, יניח של יד, יוריד את של יד, אחר כך יוצא לו הפכה, ויניח של ראש, כי הם לא מעכבים אחד את השני וכו'. יש פה אם כן כמה הלכות, לא כדאי, אולי עוד נסיים את העניין הזה בסימן פי א', כתוב על קטן, ראינו קטן שהגיע לכלל, מתי מרחיקים מצואתו רק אם הגיע לכלל אכילת כזית בכדי אכילת פרס, יש פה הרבה פרטים בפוסקים, אבל לדידן פחות חשובים, ועוד סעיף ב', סימן פי א', סעיף ב', היה קורא, וראה צועה כנגדו, זה לפעמים יותר שכיח, צועה, כפי שאמרנו, יכולה להיות גם צועת בהמות שיש להם ריח רע, מתי זה שכיח? במנייני רחובות, במנייני רחוב, בבית הכנסת זה פחות שכיח, אבל במנייני רחוב זה יכול להיות שפתאום אדם מגלה שכנגדו חתול או כלב או משהו, הוא לא כל כך מקפיד על ההיגיינה הסביבתית ועשה את עזרה ויש לזה ריח רע. אז צריך רצו הכנאו ילך כדי שיזרקנה מאחריו 400. כלומר, צריך להתרחק 400, גם 400 מהריח כמובן, אבל שלא יראה, יהיה מאחוריו. ואם אי אפשר, כיוון שיש לפניו נער או דבר אחר מעקבו,
ילך כדי שאניחן על הצדדים, דלת אמות, כלומר שהצורה תהיה מצידו ולא מלפניו, מלפניו יש בעיה. ואין צריך לחזור אלא למקום שפסק, כלומר גם אם ראה צורה כזאת בדיעבד, אם לא צריך היה לחשוש לכולי אלמה, כלומר בדרך כלל אין שם צורה ופתאום התגלה, אז מפסיק לרגע, מרחיק וחוזר למקום שפסק. רבנו יונה אומר, היה במקום שהיה לו לתת דעתו שמה יש שם צורה, צריך לחזור לראש אפילו, כלומר התפילה לא עלתה לו. צריך לזכור עד כמה חכמים הקפידו על גוף נקי, על סביבה נקייה, על ריח רע, על כל הדברים האלה. טוב, שוב, ההלכות האלה לפעמים מצויות, כדאי לזכור, אבל נדמה לי שנסתפק בזה ונעבור לסימן פ"ד ששם מדובר על מחץ בעזרת השם.